אין, לא, האם יכול להיות מצב שלא יהיה לך מה לאכול? לא, שאתה תהיה רעב מאוד, שאתה עומד למות, יביאו לך אוכל, שאתה תגיד לא מסוגל לאכול את זה. תוסיף לדוגמה ל... לא, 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 אפילו הוא. כן, משהו שהוא מגעיל, אתה אומר לא יכול לאכול את זה, גם אתה תמות ולא תאכל את זה. כן, אני יכול להתעלף, כן. אני ימות ולא אוכל את זה, כן. אתה מבין לקחת אותו למסעדה של התעלף. אני אלקק את התעלף במצב שם, זה. אתה לא יודע, מה אתה יודע? אולי. אתה לא יודע. תתפלא. כל בן אדם, בן אדם בעולם שמת מרעב. כל בן אדם בעולם שמת. כל בן אדם בעולם שמת מרעב. זה רק בגלל שהיה משהו שהוא לא רצה לאכול. את מה הוא לא רצה לאכול? את עצמו, לדוגמה. בתנ"ך יש בסיפור, איש בשר זרוע יאכלו. שאנשים מרוב רעב אכלו את הבשר של עצמם. זאת אומרת, לא, אני לא יכול. אז מה עדיף? מה עדיף? מה עדיף? עדיף למות? עדיף למות או בלי יד? מה עדיף? אם אומרים לך או יד, תקשיבים עכשיו אומרים לך או שיורים בך או חותכים את היד, מה אתה אומר? אתה אומר תחתוך את היד, נכון? אז תחתוך את היד, אז תחתוך את היד, תאכל ותשאר בחיים. בסדר, אבל מה עדיף? למות? תבוא לו, תוריד לי שתי עיניים ותשאיר אותי. תלוי, איזה מצב שעשו. באתי להגיד, לא ראיתי, רגע, באתי להגיד שכולם יש להם תלים. זאת אומרת שגם כשאתה... היו איזה סיטואציות שאנשים... לא אני הגעתי, אנשים הגיעו, אבל אנשים אחרים הגיעו, זה מה שאני... כן, טוב, זה הפרוח השני. משהו שלא כולם, אבל לא כולם. אבל גם הם לא היו אוכלים את הבשר של עצמם, בסדר? ואם כן, אז הם לא היו אוכלים משהו אחר, לא משנה. ולא, יש, אפשר לפטר. מה שאני בעצם בא להגיד, שגם האכילה היא מתוך רצון. אם לא היית רוצה, לא היית אוכל, אין דבר כזה הייתי מוכרח לאכול. אז אתה בוחר לאכול, אתה בוחר לאכול. אוכל זה דבר דומה, בחורה זה לא דבר דומה, לא יכול להגיד לעצמי, עכשיו אני בוחר לצאת איתה, לאהוב אותה. מהצד שזה הכל אחד, אתה גם לא אמור לאכול, זה אתה מבין את זה? אני לא יכול. תקשיב, אם אתה עכשיו בחוויה שמבחינתך למות או לחיות זה אותו דבר, להיות רעב או שבע זה אותו דבר, למה שתוכל? אם אתה אוהב את הרעב, אם אתה בן אדם אנורקסי, אתה בן אדם מזוכיסטי, אתה אוהב את הרעב, למה שתוכל? אני לא אוכל. נכון. אז זה מה שאני אומר, מהצד שזה אחד, אתה גם לא תוכל. נכון. אבל מהצד שאתה אוכל... בחרתי. אז אתה גם יכול להיות בזוגיות. יכול להתחתן ולהביא ילדים וכל הסיפור. מה? הוא כבר אתה נפרדות, אתה לא משנה. כן, אז... אבל איך אתה חי, כאילו? שאתה חי ב... במוח. איזה חלקיות כזאת. זאת אומרת, אין לך... למה חלקיות? אולי שלמות, אולי יש לך גם וגם, למה אתה אומר חלקיות? זהו, שאלה על איזה מצב הזה, כאילו, תוך הלגן... אני עכשיו רוצה לספר לכם עוד סיפור מעניין, עכשיו תקשיבו. זה להיות ולא להיות? דיברנו על זה קודם, כפי שהגעת, דיברנו על זה, שאתה יכול להיות גם וגם פה. עכשיו רוצה לתת לכם עוד נקודת מבט. מי שרוצה לאהוב מישהי בלי תנאים, הוא יכול... עכשיו אמרנו, בלי תנאים מוחלט אתה לא יכול. אתה יכול, אבל לא רק מישהי. אוקיי? אבל מי שרוצה להגיע למצב שאוהב מישהו בלי תנאים, סלש אוהב את מישהו, זה רק אם הוא קודם היה באחדות של המציאות. מה זאת אומרת? אם בן אדם, כי נגיד שאתה אומר, הרי מה התענוג הכי גדול בעולם? אהבה, נכון? אהבה, התענוג הכי גדול. עכשיו, אלא מה? שבן אדם לא באמת יודע לאהוב. הוא יודע לאהוב, הוא מנסה לאהוב, אבל לא בשלמות. כל אחד ואחד יודע לאהוב, אבל עד רמה מסוימת. בן אדם אמרתי לכם קודם, מה זה נקרא טוב אמיתי? שאתה מכיל את הרע. גם באהבה בן אדם אוהב, אבל עד לימית מסוים. אבל אם היא בגדה בי, עד פה. אם היא זה, עד פה. עכשיו, מי שרוצה להגיע למצב שהוא יכול לאהוב מישהי, נגיד, בלי תנאים, אבל בוא נגיד בלי תנאים, עם התנאי המינימלי ההכרחי, בלי כמעט שום תנאים, זה אפשרי רק אם אתה יודע לאהוב את כל המציאות. מה הסברנו? הסברנו הרבה פעמים שהמהות והצורה הם אחד. אם אתה... כן, אבל המהות... לא. המהות זה הכלום, והצורה זה הצמצום, והם אחד. שכל מה שנכון על הצמצום, על המהות, תלביש אותו על הצורה. יש פרק בספר שמסביר על נושא של עבודת אלילים. שעבודת אלילים יש בזה שכל מאוד גדול, שכל מה שנכון לגבי אלוהים נכון לגבי הכוס הזאת. אוקיי?
אבל כדי שאתה תוכל לחוות את זה כאלוהים, אתה קודם צריך להבין מה זה אלוהים. אז קודם תבין מה זה אלוהים, אחר כך תבין שזה ואלוהים זה אחד, ואז כל מה שנכון לגבי אלוהים, נכון לגבי הכוס. אבל אותו דבר באהבה. כשתדע מה זה לאהוב בלי תנאים את המציאות, עכשיו תוכל להגיד, ואת האהבה הזאת אני מלביש רק על זאת. הבנת? אבל לא הבנתי את זה, אז אני לא מבין את זה. ואני אעשה לכם את זה עוד יותר מעניין. אלוהים יכול לעשות הכל, נכון? זאת אומרת שהוא יכול לשים פה, המציאות יכולה לשים פה אינסוף דברים. על מה היא בוחרת? לשים פה כוס ולא משהו אחר. זאת אומרת שהיא מכל האפשרויות אומרת זה מה שאני רוצה. את זה, את זה. זאת אומרת שבן אדם שיודע לאהוב את המציאות בלי תנאים, אז בעצם כשהוא אוהב מישהי, או אוהב משהו, אז הוא יכול להגיד, אני אוהב את זה בלי תנאים, והוא יודע לאהוב את זה בלי תנאים, כי הוא יכול לקחת את האין סוף, ולצמצם אותו לצורה. איזה צורה שהוא בוחר? איזה צורה שהוא בוחר? ואז לא משנה איפה הוא יהיה. לא, אבל לא, אבל אז צריך להיות טיפה סיבה למה פה ולא מקום אחר. אבל אף על פי כן, הוא יכול להגיד, אבל זה בלי תנאים. כי הוא יודע מה זה בלי תנאים. כי בן אדם שלא אוהב את עצמו בלי תנאים, אז איך הוא יאהב מישהו אחר בלי תנאים? אבל בן אדם שיודע מה זה לאהוב בלי תנאים את המציאות, אז הוא יודע לאהוב את עצמו בלי תנאים, ואז הוא גם יכול להגיד, ובלי תנאים אני אוהב אותה דווקא. כי זה הקטע של הצמצום, זה כמו, האם אלוהים יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה? האם יכול להיות אינסוף שמצמצם את עצמו? כן, יכול להיות אהבה אינסופית בלי תנאים שהיא נמצאת רק שם. אומר, אבל איך יכול להיות שהיא תהיה רק שם? אם היא בלי תנאים, למה היא רק שם? זה כמו לשאול, אם הכל אחד, למה יש פה כוס? זאת אותו שאלה. אהבה אינסופית לדבר אחד, אני יכול להבין. לא, אבל אני אומר, הבן אדם לא יכול להבין בשכל אם הוא אוהב את הכל באותו מידה. אם הכל אחד, אז איך זה שהוא אוהב את זה יותר מזה? זו אותו שאלה, איזה שיש נפרדות. אבל אם תבין איזה שיש נפרדות, ותבין איך יכול להיות שמאחד נהיה שתיים, אז אתה גם תוכל לאהוב בלי תנאים רק את זה. כי אתה יכול לקחת את אינסוף ולצמצם אותו לצורה מסוימת, הבנו? זאת אומרת, שזה אומר שכשאתה מבין את האחדות... זה כמעט רק. כשאתה מבין את האחדות, אז יותר טוב לך פה גם בגשמיות. כי אתה יכול לאהוב באמת. אתה יכול לאהוב אהבות מאוד עוצמתיות, שאין לך אותם אם אתה לא יודע מה זה לאהוב בלי תנאים. אם אתה לא יודע לאהוב מה זה בלי תנאים את כל המציאות, אתה לא יכול להגיע לרף של אהבה גדול מול בזוגיות. אבל אם אתה יודע מה זה האחדות, אז אתה יכול לקחת את כל המסה של האהבה הזאת, של הבלי תנאים, ולהלביש את זה על ה... עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. איך אני צריך להיות שמשפילה, היא מנימה לי? ואז אתה יכול... לא, כן, נכון. אז אתה יכול לאהוב כמה אפילו אנשים בנפרדות, נפרדות באותו רמה. אתה יכול, אם אתה רוצה. אוקיי. שאלה נורמלית. אתה יכול הרבה דברים. זאת אומרת, בואי לרצה נורמלי. אלוהים אוהב אין סוף דברים, והוא נורמלי. אז מה זה משנה עכשיו? לא המציאו סיפור, סתם לא, סתם נכנסתי לנישה, כי דיברנו... מה אתה יודע את מי הוא אוהב ואת מי הוא לא אוהב? הוא שנא את כולם, מה אתה יודע? עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו. רבי נחמן בסיפור מספר שהיה בסיפור של הבעל תפילה, רבי נחמן מספר שהיה למלך אוהב נאמן. זאת אומרת, המלך היה לו אחד שהתפקיד שלו, שהוא והמלך אוהבים אחד את השני כל הזמן. והיה להם צורות מיוחדות, למלך ולאוהב, זה התפקיד שלו, הוא האוהב של המלך, שהיה להם צורות, שכל מי שהיה מסתכל על הצורות האלה, היה פתאום מתחיל לאהוב. שהיה בזה את התמונה שהם אוהבים, הוא תמיד היה מתחיל לאהוב. עכשיו, מה זה בעצם אומר? זה אומר שכשאתה אוהב משהו, אז אתה רואה את ההשתקפות שלו בכל דבר, נכון? נגיד שאת אוהבת איזה, נגיד שאת מפחדת ממישהו, אז כל רע שאת שומעת, את חושבת אולי זה זה. אבל זה גם על ההפוך. כשאת אוהבת מישהו, אז כל דבר שקורה, את אומרת, אולי זה הוא. אולי זה הוא, נכון? עכשיו. זאת אומרת שכשאת אוהבת את המציאות, אז כל דבר שקורה במציאות, זה מזכיר לך, נגיד, כשאת אוהבת את המהות של המציאות, אז כל דבר מזכיר לך את האהבה שלך על המציאות. אבל מה שאני בעצם בא להגיד, עכשיו תסתכלו, יש פה בעיה רצינית. כי אם אתה כל הזמן תהיה, נגיד שבן אדם הבין שהכל אחד, והדבר שהוא הכי אוהב בעולם
זה להיות באחדות. להבין שכל אחד, הכי טוב, שלמות. אלא מה? שאם הוא יהיה שם, אז הוא כבר לא יכול לתפקד בעולם. כי הוא לא יכול להבדיל בין דבר לדבר, כי הוא לא יכול לדבר, הוא לא יכול לחשוב, לא יכול... כי אם אני אוהב את הכל, אני אפילו לא יכול לדעת שזה שולחן, הראש שלך נמצא באחד. לא, לא מבדיל, אין הבדלים, אין נפרדות, אין חסרונות. ולכן שבנם שואב את הכל, הוא כאילו בבעיה. שהוא כאילו צריך עכשיו להתרחק מהאהבה שלו.